עכשיו חוזרים אליכם באולפן הבוקר, בעולם הבוקר, באולפן. של העולם הבוקר. באולפן של העולם הבוקר בבוקר. בדיוק. תודה לכם. קוטלר, תודה. אנחנו נכנסים לחצי שעה האחרונה של התוכנית שלנו להיום. טקס יום הזיכרון הבינלאומי לחללי צה"ל ולחללי פעולות האיבה מהתפוצות, זהו טקס שנערך מדי שנה על ידי ארגון מסע בעבור יהדות התפוצות בשפה האנגלית. גם בערב יום הזיכרון הזה הוא התקיים באתר יד לשריון בלטרום. השתתפות נציגי ממשלה. מצטרפים אלינו עכשיו תמר סורק, מנהלת שותפיות ואופרציה של ארגון מסע, וחגי ניסים, חבר צוות של ג'ורדן, בן סימון, זכרו לברכה, שעלה לישראל גם בין היתר כדי לשרת בצבא הגנה לישראל. שלום לכם, בוקר טוב. בוקר טוב. תמר, בואי אולי נתחיל באמת קצת על ארגון מסע ועל הטקס הבאמת מיוחד והחשוב הזה שאתם עורכים. בוודאי. אז ארגון מסע זה ארגון שהוא מיסודו של הסוכנות היהודית וממשלת ישראל. הוא מביא כל שנה לארץ אלפי צעירים יהודים מהתפוצות, בגילי 18-65, הם מגיעים פה לתקופה משמעותית וארוכה בארץ. ובעצם טקס יום הזיכרון השנה, או כל שנה, הוא טקס עבורם בעצם. הוא טקס שמתנהל, הוא הטקס הגדול ביותר שמתנהל בשפה האנגלית. הוא מתורגם לרוסית, צרפתית וספרדית. בקהל הערב ישבו כ-5,000 משתתפי מסע, נציגים בכירים של ארגונים, של הממשלה, של הכנסת, של הארגונים היהודים שאיתם אנחנו עובדים, ומשלחות מרחבי העולם. כשהמטרה בעצם של הטקס הזה היא לייצג ולתת במה, להעלות על נס את החיילים הבודדים, את העולים החדשים שעלו לארץ ונפלו, וגם את נפגעי פעולות האיבה מרחבי העולם היהודי שנהרגו כאן או בעולם. ובעצם היום הזה שהוא כל כך כל כך ישראלי והוא חלק מה-DNA שלנו במדינת ישראל, אנחנו מאפשרים איזשהו גשר ובמה ו... טוב, כמה אתם מרגישים באמת שזה... שהיהדות התפוצות, כמה היא צריכה את זה? כמה היא צמאה לדבר הזה שמשאיר אותה מחובר גם ביום אולי הכי חשוב שלנו כמדינה בטקס כזה? אז דבר ראשון, הנושא של הטקס השנה זה הסיפורים שלנו. והוא נותן במה באמת לכל הסיפורים. הרי אנחנו יודעים שנהרגו ונרצחו גם צברים וגם עולים חדשים וגם חיילים בודדים וגם פה בארץ וגם בעולם. ואנחנו רוצים לתת את הבמה הזאת ולספר את הסיפורים שלהם ולאפשר גם לכולם להתחבר. אז גם הסיפורים שאנחנו מביאים זה סיפורים של אנשים כאלה, של יהדות התפוצות, וגם מי שיושב בבמה, בקהל, סליחה, הם המשתתפים שלנו, שהם כל רחבי העולם. אז אנחנו בעצם מאפשרים איזשהו גשר וחיבור של יום מאוד מאוד ישראלי לקהל בינלאומי. מה גם שהטקס הזה הוא קורה פיזית בלטרון ביד לשריון הערב. המקום עצמו מאוד משליך על האירוע. מאוד מאוד משליך, אבל גם אנחנו משדרים בפייסבוק לייב ובאינסטגרם לייב לקהילות, בעצם יש שידורים ישירים וצפיות קהילתיות ברחבי העולם, ממש. מהודו ועד ניו זילנד וארצות הברית, באמת באמת בכל מקום, כדי לתת את הבמה לסיפורים האלה. זה מי שיושב בקהל וזה מי שאנחנו מביאים לארץ, וחשוב לנו לתת להם את המקום. חגי, ואתה רוצה לספר לנו על חבר הצוות שלך, ג'ורדן בן סימון, זכרו לברכה. כן, ג'ורדן בן עלה לארץ בגיל 16, והתחנך בעצם מכפר הנוער בן שמן, המשיך למכינת אחד משלנו, ואז בעצם אנחנו נפגשנו... עלה לבדו, כן. אנחנו נפגשנו בעצם בטירונות, ביחידת אגוז. ג'ורדן היה, למרות שהוא היה חייל בודד, ויש לו את כל הסיבות לוותר לעצמו ולהיות בינוני. ג'ורדן הוא זה שעלה בעקבות מסע. הוא לא עלה בעקבות מסע, אבל אנחנו מספרים את הסיפור שלו הערב בטקס, אוקיי. כחייל בודד, כעולה חדש. כן. 30% אבל מהאנשים שעולים מסע עולים בסוף לארץ, זה נכון? או שזה מספרים מוגזמים? לא, זה נכון. זה הסיפור, 30%. אבל זה לא המטרה. זה המון. נכון, זה המון. זה המון, זה המון. כן, חוזרים אליך כי זה הסיפור של ג'ורדן נכון, בעצם. נכון, נכון. בעצם ג'ורדן היום בערב יוזכר בטקס. כן. אז ג'ורדן באמת היה מהלוחמים הכי טובים בצוות, ומה שבעיקר בלט אצלו, זה שהוא לא הסכים שנתייחס אליו כשונה. לצורך העניין יש את הסיפור שאנחנו מספרים תמיד בצוות, פולרסקי חבר מהצוות, בטירונות אמר לו, תשמע, תביא את הבגדים שלך, אמא שלי תחבס אותם, ואני אחזיר לך אותם נקיים ביום ראשון. אז אמר לו, לא יודע מה אתה רוצה, אם אתה רוצה תביא, אני אחבס לך ואחזיר לך גם ביום ראשון. וככה הוא בעצם... העביר את זה ש... כאילו, מעולם לא קיבלתם את התחושה שהוא בדיוק, הוא גם לא הסכים. וקשה לו ו... ממש לא. הוא תמיד היה הפוך, כמו שהסברתי, כאילו, בוא אני אעזור לכם, למה אתם... אני לא צריך את העזרה. הפתיע אותך במפגש הראשוני עם בן אדם כזה שהוא לבד, עולה? שוט שלך כאיש צוות? כן, הוא... תמיד זה כאילו, תמיד אתה
רוצה להתייחס אליו שונה, או שאתה בטוח שיהיה לו קשה בשפה או כל דבר, והוא תמיד הוכיח לך שהוא יותר טוב ממך, ואתה לא, אתה לא סתם לב בזה. בכללי, בכל מהלך השירות, סתם היינו מסכם שמתחיל במוצ"ש, הולכים כל השבוע בעצם עד יום חמישי, ובאמצע השבוע הוא קיבל איזו הקשה של קיצו, הקיש אותו איזה חיה כלשהו לדמה. השלחו אותו לבית חולים, בבית חולים אבא של חבר מהצוות היה שם מנהל מחלקה, אמר לו בוא אני אביא לך קפה, בוא תיכנס תתקלח. הוא לא היה מוכן, אמר חברים שלי בשטח, וברגע שהוא קלט שגם מביאים לו גימלים, הוא ברח חזרה לשטח, פתאום הוא מופיע לנו כזה דקה לפני המשך תנועה. ברח מהגימלים. ברח מהגימלים. איזה בחור. איזה דבר. לחמתם יחד בצוק איתן, שם ג'ורדן נפל. כן, ג'ורדן נהרג בהתקלות שלנו בצוות, כאשר כולנו היינו פרוסים בחיפויים, בשכונת סג'איה. כאשר בחוד, בפיקוד אשכנזי, בעצם היה לנו איזו התקלות שלושה מחבלים שחוסלו. באותו רגע, כמה רגעים אחר כך, בעצם היה לנו עוד מחבל במרכז הכוח שנגביסט בשם וינץ חיסל, וממש רגע אחר כך ג'ורדן זיהה איזה מחבל, נתן שם איזה שתי כדורים לכיוון, והמחבל הפעיל עליו כלי מגור, מטען בעצם, שהרג אותו במקום. התגעגע אליו? כן, בסוף אני אישית, דבר ראשון ברגעים האלה, חשוב להגיד שבסוף לוחמי צה"ל, בכללי, והצוות שלנו בפרט, שאתה רואה את זה, כולם עובדים, החובש שהיה לידו קפץ עליו למרות שהוא היה חשוף, טיפל בו בלי לחשוש על החיים שלו, ואני חושב שבאירוע הזה, והמקום שלי, לפחות איך שאני רואה את ג'ורדן, הוא היה גאה בזה שהוא נכנס להילחם, הוא היה שלם עם זה. ופה, חוות נגעות על זה, נכון? לזכרו, כן. לזכרו? נכון. וג'ורדן בסוף, בדיוק כזה, עכשיו, שבוע שעבר ציינו את יום השואה, אחרי שבוע אנחנו מסכמים בעצם, יום השואה בעצם סיכמה, לא יודע אם סיכמה, אבל 2,000 שנות גלות שבעצם רדפו אותנו וטבחו בנו, והנה סוף סוף יש לנו פה זכות להילחם על הארץ שלנו, על המדינה שלנו, ואני חושב שבסוף כל חיילי צה"ל בכלל וג'ורדן בפרט לא נהרגו סתם, אלא על זה שנוכל להמשיך לחיות פה, לגדל את ילדינו ולפתח את המדינה. ממש ככה, חגי, תודה רבה. תמר, ארגון מסע והטקס המיוחד הזה, כמה זה חשוב. תודה רבה רבה לשניכם. תודה ששיתפתם אותנו. האם יש גיל בו פצע שכול מפסיק לכאוב? מסתבר שלפי מדינת ישראל כן, בחוק החיילים שנספו במערכה שחתום עליו דוד.